רואה חיפושיות וליבי מתרחב. הן כל כך יפות, כל כך מיוחדות, כל כך מגוונות, צבעוניות, רבות צורה. אני חושב שהרבה אנשים לא הסכימו איתך. על טעם והריח אין מה להתלקח. אני גם לא אוכל דג. קוראים לי אלי פרידמן, ואני אנטומולוג, חוקר חרקים, חוקר ספציפית חוקר חיפושיות ומנהל אוסף חיפושיות במוזיאון הטבע. פה אנחנו בגדת הנחל, וכן, בהחלט יכולות להיות פה חיפושיות מעניינות. בטח נמצא כמה עשרות מינים. רוב החיפושיות זה יצורים קטנים, ורובם אוכלים עובש פה, עובש שם, עובש על עץ, עובש לא על עץ. יש חיפושיות טפילות על חרקים אחרים, ויש גם חיפושיות טורפות, וחיפושיות שאוכלות זבל. יש חיפושיות רעילות, משפחת הרפואניתיים, מכילים רעל שנקרא קנטרידין, שיכול לגרום למוות. קרה לי פעם אחת שחיפושית נפלה לי מאחורי הצווארון, בזמן שניסיתי להוציא אותה, אני קצת מאחתי אותה על הצוואר, שרף לי ועלה לי קצת החום, עבר תוך יום-יומיים. פגשתי בחיפושית עם משפחת הפסלידה בפפואה ניו גיני, אלה חיפושיות חברתיות, הן בדרך כלל חיות בזוגות, ויש להן תקשורת ביניהן, הם מדברים. הייתה לי תחושה שיש לי איזו אינטראקציה עם ייצור, אולי לא שווה לי מכל הבחינות, אבל כן. יותר מכל חיפושית אחרת. למצוא אותן זה לגשת לצמחים המתאימים, או לנסות לראות אותם, זו שיטה הכי פחות טובה. השיטה היותר טובה זה לנסות להוריד אותם מהצמחים בעזרת רשת. נותנים מכות לצמח, לא מכות רצח. תופסים את החיפושיות שנבהלות ונופלות למטה, כאלה שנבהלות, פורסות כנפיים ועפות, תופסים בסוויפינג. אני ממיין, ואני גם נותן שמות. על שם תכונה מסוימת, על שם צבע, על שם התנהגות. יש מינים שנקראים תל אביבנזיס, כי הם תוארו מאזור תל אביב, או ירושלים איתנה, כי זה משהו מירושלים. מכל החיפושיות אני הכי מחבב חיתקוניות. יש בהן משהו אנושי, אפשר להגיד. עוד בילדותי. אני זוכר שמצאתי חיתקונית די גדולה ומרשימה, כיוון שלקחתי אותה והבאתי אותה הביתה. אני אז החזקתי את החרקים שלי בקופסאות גפרורים, היא הייתה חזקה מאוד, היא פרצה את קופסת הגפרורים, ואז באמצע הלילה היו צעקות, מישהי מבנות המשפחה, עצר אותה אצלה במיטה, החיתקונית צללה לאפלה, ואני חטפתי את שלי, וזה לא מנע ממני כי הוא זה ללכת יום למחרת ולחפש אחרות כאלה. עכשיו אני מכניס את הראש לרשת, סוגר להם את היציאה ובודק מה נכנס. יש פה חמישה או שישה מינים של עליתיים, שלושה מינים של פשפשים, בעיקר טריסיות, חיפושיות ממשפחת המורדלידה, ועוד משהו שזה אולי מושיט, אולי לא, אני צריך לראות את זה בהגדלה. חיפושיות הן בכל מקום, הן באינטראקציה עם צמחים, עם יצורים אחרים. ובאופן כללי, אחד העמודים, אחד הפילים, כן, שעליהם מונח העולם. האזורים הירוקים נכבשים, ונהיה פחות ופחות ופחות יצורים, גם חיפושיות. אני יוצא החוצה וזה מצער אותי. העולם ללא חיפושיות זה עולם ריקני. טיבוץ של חיפושיות יכול להיעשות רק עם חיפושיות מתות. לפני איזה שלוש שנים, אישה אחת בעין אפק
כמעט קפצה עליי עם גרופים קמוצים. היא קינתה אותי רוצח חיפושיות ורצתה לעשות בשפטים. מלחמת אותי העובדה שמעט מאוד קבוצות של חיפושיות מעריכות חיים מעבר למספר חודשים, ככה שאני לא פוגע במערכת הטבעית בשום צורה. אני נותן להן חיי נצח, הם יישארו לאורך שנים במוזיאון. Here comes the sun, and I say, it's all right.